והשיר האחר שקיבלתי במתנה לתוכנית ה-200 הוא שיר חדש של טובי סופר, שיר קצרצר שנולד בעקבות ראיון איתו בתוכנית הזאת לפני כ-4 שנים. כבר אז, במהלך הראיון, עלה בו הרעיון לכתוב שיר על ההבטחות של שדרני הרדיו למאזיניהם. ולפני כמה חודשים פתאום השיר צץ בראשו בשלמותו. אז הנה השיר שנקרא פגישת רדיו. ניפגש כאן גם מחר, אומר שדרן הרדיו למאזיניו בתום תוכניתו ונוטל את ילקוטו. באמת, כולנו וגם הוא, ואיש מן העולם לא יובד, ואיש ממאזיניו לא יחסר עד מחר? טובי סופר, שיר חדש ויפה בחשיפה ראשונה למאזיני מגזין שבת. תודה טובי. אגב, עוד כמה שירים חדשים של טובי סופר תוכלו למצוא באתר על מקרא הוראה וחינוך בעריכת הדוקטור לאה מזור. וטובי הציע שאחרי שאקרא את השיר שלו, אשמיע את Yesterday Once More של הקרפנטרס, גם הוא כידוע שיר על רדיו, על השירים ברדיו שמזכירים זמנים אחרים. עם זה ניפרד. Thank you.